ביוני 1711 הגיע תושב הכפר סילואן, ליד ירושלים, אחד סולימאן בן סיאם, לבית המשפט המוסלמי בירושלים. הוא הגיש תביעה נגד רופא יהודי בשם סלמון. לטענתו, בגלל רשלנותו של הרופא, הוא איבד את אשתו ההרה ואת העובר, בנו שלא נולד. סולימאן סיפר את הסיפור הבא. אשתו הייתה בהיריון וחשה ברע. הבעל המסור הזמין את הרופא סלמון. הרופא בדק את האישה והמליץ על חליטת תה. האלמן פירט את הצמחים מהם הכין את התה, לדבריו, לפי הוראות הרופא. הוא השקע את אשתו בתה, אך לאחר מכן החלו כאבי בטן חמורים. היא הפילה את העובר, ולאחר מכן נפטרה בעצמה. הרופא היהודי התבקש להשיב על הטענות, אבל הוא גולל סיפור שונה. הרופא התעקש שהעצה שלו הייתה מיץ מעלי אנדיב אולש ומצמח המים נופר, לא מסנה כפי שאמר האלמן. השופט המוסלמי קיבל את עדותו של הרופא היהודי במלואה, ודחה את התביעה של האלמן המוסלמי. 90 שנה קודם לכן, פברואר 1628, הגיעה לבית המשפט בירושלים מרתה, נוצריה, תושבת ירושלים, יחד עם רופא העיניים שלה, יהודי ספרדי בשם שמואל בן אברהם. הם הצהירו לפני השופט המוסלמי שאין להם תביעות זה מזה אחרי הטיפול במרתה. ללמדנו שקודם לכן היו טענות ותלונות הדדיות בין המטופלת למטפל. סולימאן וסלמון, מרתה ושמואל, כמוהם נמצא עוד רבים בפרוטוקולים של אחיון בית המשפט המוסלמי בירושלים. למעשה, בכל עיר אחרת ברחבי האימפריה האוסמנית המוסלמית נוכל למצוא עשרות מקרים מהסוג הזה. תלונות של פציינטים בלתי מרוצים, או של בני המשפחות שלהם. הם תבעו פיצויים מהמטפלים שלהם על טיפול שלא הסתיים בתוצאה המקווה של בריאות מלאה. שני המקרים של סולימאן וסלמון, מרתה ושמואל, מראים עוד דברים שמסתבר שהיו שגרתיים בזמנו. גברים טיפלו בנשים, יהודים טיפלו במוסלמים ובנוצרים. עד כמה היו שגרתיים? אפילו מקרה של סכסוכים משפטיים, בני הפלוגתא לא העלו טענה שהיה משהו בלתי תקין בכך שיהודים, מוסלמים ונוצרים טיפלו זה בזה. גם בתקופות אחרות שבהן יהודים ונוצרים חיו בקרב רוב מוסלמי, המציאות בשוק הבריאות הייתה שכולם טיפלו בכולם. כך היה עם הרמב"ם בן המאה ה-12, הנשר הגדול, מגדולי פוסקי ההלכה היהודים. הוא נולד באיבריה, תחת שלטון מוסלמי קנאי, והיגר למצרים שהייתה תחת שלטון מוסלמי אחר, שכן אפשר ליהודים ולנוצרים לקיים את חייהם. הרמב"ם היה רופא מבוקש בקרב האליטה המוסלמית המקומית, כמו גם בקרב הקהילה היהודית. הוא תיאר את העומס בחיי היומיום שלו, כיצד יצא השכם עם שחר לבקר את המטופלים בארמון בקהיר. ולאחר מכן שב לפוסטט, לעיר העתיקה, כדי להתחיל בסבב ביקורים נוסף אצל המטופלים היהודים. המציאות לא הייתה אידילית. מציאות החיים בדרך כלל אינה אידילית. ודאי היו מתיחויות, אי-הבנות, אפילו עימותים בין הקהילות הדתיות. אבל כל אלה לא מנעו את האפשרות שרבים בחרו בה לקשרים הדוקים עם בני הקהילות האחרות. אפילו בסוגיות מאוד אישיות, כמו טיפול רפואי שמחייב מגע קרוב מאוד ואמון בין הצדדים, מטפלים ומטופלים, חצו את גבולות המגדר והדת. גם בימינו, בתי החולים והמרפאות מזמנים מפגש בין מגזרים. לעתים המפגש שובר סטיגמות, אך לעתים דווקא מעורר ביטויים של גזענות ושל הפרדה. לפני 300 שנים, מטפלים ומטופלים לא ראו בהיעדר הפרדה פעולה נגד האמונה. יכול להיות שלירושלים בשנת 2023 יש מה ללמוד מירושלים בשנת 1700.